לפני חצי שנה בדיוק, אחרי חודשיים של תכנון, יצאה לדרך הרפורמה בתחבורה הציבורית בגוש דן. השבועות הראשונים של הרפורמה לוו בבלגן שקשה היה להימנע ממנו, אבל איך נראית הרפורמה עכשיו בפרספקטיבה של 6 חודשים? שלום לדני קומיסר, מנהל מחקר ופעילות בארגון נושא התחבורה הציבורית, ושלום לעופר אמתי, פעיל חברתי בשכונת כפר שלם. שלום. איך היא נראית עכשיו? מה ההבדל? מה הרווחנו? מה הפסדנו? לא הרבה השתנה. מאז תחילת הרפורמה עשו פעימת תיקון ששינתה, שיפרה לחלק מהאנשים, אבל גרמה להרס יסודות הרפורמה האחרים, כמו למשל קווים בעלי מסלול משותף, הפכו להיות לקווים בעלי מסלול שונה, אחרי שלקחו למשל את קו 42 ו-142, ו-42 הוציאו במסלול דרך בגין, ו-142 השאירו ברוטשילד. אבל לא רק זה, גם בדברים הקטנים, שלכאורה לא עולים כסף, לא עולים מאמץ, יש בעיה, כגון, למשל, שתחנות של 2 קווים שמובילים פחות או יותר לאותו מקום, נמצאות במרחק של עשרות מטרים אחד מהשנייה, והבן אדם צריך לבחור באיזה אוטובוס לנסוע. אז תאר לי את חווייתו של הנוסע ברפורמה החדשה. אם נגיע, אפשר לחזור אחורה קצת? כן. התכנון המקורי לפני 6 שנים, היה שישנם קווים רוחביים ואורכיים, לצפון, דרום, מזרח, מערב, זה הכוונה, וכשמזינים אותם, אוטובוסים קטנים מהשכונות. זה היה המטרה, וככה התחילה הרפורמה, התחילה החשיבה על הרפורמה והתכנון. שילבו אותנו בשיתוף ציבור עם התחקיר הזה והמחקר הזה, עם כל תושבי האזור. כשהגיע סוף ליעדו, לא עשו את מה שהם אמרו שיעשו. הדבר הזה של הזנה של קווים אורכיים ורוחביים מהשכונות לא התבצע בחוסר תקציב. אז הם עשו מה שלקחו את הקווים האורכיים שאמורים להיות ברפורמה. ונתנו להם להיכנס לתוך השכונות. ונתנו לתוך השכונות ועשו שעטנז. השעטנז הזה מרמר את כל התושבים, הם לא ידעו שזה שעטנז, אבל הם סבלו. כי מה? כי מה הם גילו לתדהמתם? התדירות נמוכה מאוד. ההתמצאות? שמעתי המון טענות, חלקן זה חיצוני. לומר מצחיקות אפילו. זהו, כשאנחנו מהעיר, אז יש לנו את ההתמצאות. ההתמצאות זה לא הייתה הבעיה אצלנו. אלה שאולי באים מחוץ לתל אביב. אנחנו מכפר שלם רבתי, זה באזור תל אביב, אנחנו בהתמצאות בסדר. בגלל זה ידענו בדיוק למה הכישלון. למה הכישלון? הכישלון שזה מעריך את הדרך. בן אדם רוצה להגיע לעבודה, תמיד היה רגיל לנסוע ב7:30, מגיע ב8 לעבודה. אחרי הרפורמה הזאת הוא מגיע 8:20, 8:30. אולי זאת הדרך לעודד אותנו לנסוע בכל זאת במכוניות פרטיות. כן, זה בדיוק. יכול להיות. עופר העלה פה נקודה חשובה, וזה מחוסר תקציב. וכבר הסברנו בדוח שהוצאנו לפני כמה חודשים, שעיקר הבעיה היא שהמטרה המוצהרת של הרפורמה הייתה לבלום את הירידה בכמות הנוסעים בתחבורה הציבורית, ולא באמת להעלות את כמות הנוסעים בתחבורה הציבורית, ולהעדיף אותם על הרכב הפרטי. ולפי כך, כל הרפורמה הזאת, זה בעצם לקחת ממקום אחד, ולשנות למקום אחר. זה כמו שעושים סדר ומעבירים את כל הערימה ממקום אחד למקום שני, אז מקום אחד נהיה יותר נקי, אבל המקום השני הפך להיות ליותר מלוכלך. אולי באמת שום רפורמה לא יכולה להיות רצינית, אם לא מתארגנים לקראת רכבת תחתית. גם רכבת תחתית, עד כמה שזה אמצעי חשוב, עדיין, וכולם מודים את זה, ובכל העולם, האוטובוסים עדיין מהווים את השדרה המזינה ואת עיקר הפעילות. ברוב העולם חשמליים? לא, גם אוטובוסים רגילים. מנסים להגיד פה על קדמה ועל אוטובוסים חשמליים ורבי קיבולת. זה דבר מאוד חשוב. חשוב מאוד שיהיו אוטובוסים רבי קיבולת, מה שנקרא BRT, אבל האוטובוסים הם עדיין ישמשו כעמוד השדרה של המערכת. אבל למה? תסתכל, בואו ניקח את הדוגמה הנעימה והאסתטית, בואו ניקח את רולנד. תראה איזה יופי. על חשמל, הכל עובד, שקט, נעים, אקולוגי. הדוגמה של הולנד היא בהחלט טובה, הלוואי שאנחנו נגיע למצב של הולנד. חולמת על הולנד, תיסעי להולנד.
הייאוש באמת יותר נוח. אבל אני אגיד משהו, גם בהולנד יש מקומות שהתחבורה הציבורית שם היא מסתייעת באוטובוסים ובלואו-טק, והיא עדיין גם במקומות המרוחקים יותר טובה. אז תסביר לי רגע את מחדל התחבורה, איך אתה מבין אותו? איך אני מבין? השיתוף ציבור היה לא אמיתי. אם השיתוף ציבור היה... כי יש ציבור משתלם וציבור לא משתלם. אולי הציבור ששיתפו אותו, שהוא הציבור שמשתמש בתחבורה ציבורית, הוא ציבור פחות משתלם. לא, אנחנו ציבור שגם משתמשים וגם אנחנו פעילים מאוד, ואנחנו יודעים מה זה שיתוף ציבור מלא. אם היה שיתוף ציבור אמיתי ומאמין, אם היו מאמינים בשיתוף ציבור בצורה מלאה, הגורמים, אז הם היו, התוכנית הזאת הייתה יוצאת נזכרת, וכולם היו מרוויחים, גם החוקרים והחברות והעירייה וכל הגורמים היו מדהים, וגם התושבים היו מרוצים, ולא היה ככה. שיתוף ציבור צריך להיות מלא, אמנם התהליך שלו יותר ארוך, אבל התוצאות שלו יותר טובות. אז מה מכאן? אין לנו אלא להשלים עם הגזרה? לא. קודם כל, הרפורמה יכלה להיות יותר טובה, והיא עדיין יכולה להיות יותר טובה. גם אם ישימו לב לפרטים הקטנים, כמו למשל אוטובוסים במוצאי שבת, למה התכנון ברפורמה היה תמיד מ-6:30 בבוקר עד 7 בערב? כל הנתונים נעשו משם, מוצאי שבת וערב, בשעות הערב מוזנחות. ואת זה עוד אפשר לעשות. בהחלט אפשר, וגם נושא של, לא, נושא של קווים, 2 קווים במסלול דומה, שיוצאים ביחד, ואחרי זה חצי שעה הפסקה, במקום לעשות רבע שעה, דברים כאלה. ועוד... דברים כאלה לא עולים כסף, כמובן שמה שדיברתי בתחנות. אבל הם עולים זמן ומחשבה. אני בכל מקרה, כנאמני ציבור, אני מאוד מודה לשניכם. תודה רבה. התוכנית האח הגדול זכתה לנתוני רייטינג מרשימים החל מהעונה הראשונה שלה, אבל העונה נראה שהיא שוברת את כל השיאים.